שיחה מספר 6. אורי מחפש דירה. אורי הוא סטודנט שמחפש דירה. הוא מספר למיכאל על הדירה שהציעו לו. שלום אורי, מה נשמע? אתה עוד מחפש דירה? כן. ומה המצב? אתמול הלכתי למתווך דירות. ומה אמרת לו? אמרתי לו שאני רוצה לזכור דירה קטנה או חדר באזור רמת אביב. ומה הוא הציע לך? הוא אמר שיש לו דירת חדר בדיוק בשבילי, ברחוב איינשטיין. זה טוב? זה מצוין. רחוב איינשטיין זה ממש ליד האוניברסיטה. ומה יש בדירה? זו דירה מרוהטת, יש בה הכל. מטבח יש? כן, יש מטבח קטן עם תנור ומקרר וארון מטבח. יש שירותים ואמבטיה? אין אמבטיה, אבל יש מקלחת נוחה ושירותים. וטלפון? גם טלפון יש. איזה רהיטים יש? יש ספה, מיטה, שולחן, כיסאות. גם טלוויזיה וארון בגדים. ועל הקיר יש מדפים לספרים. זו דירה ישנה? לא, דירה מודרנית, יפה, וגם המחיר לא יקר. אז מה הבעיה? הדירה בקומה שישית. אני מבין שיש מעלית? זאת הבעיה, אין מעלית. וזה כל כך נורא? לא, אני יכול לעלות ברגל, אבל אני פוחד שאף בחורה לא תרצה לבוא לבקר אותי. זאת באמת בעיה.